אתה לא חי. חוסר אונים ואין כוח חיות. כוח החיים נעלם. מה קרה בחוסר אונים? חוסר אונים זה רע? כן. רק רע. לפי מה שאנחנו נבדים כאן זה לא... מה את חושבת? וואי. עד היום קצת... אם חוסר אונים זה רק רע, אז זה לא יכול להיות. אם בן אדם היה חושב שחוסר אונים זה רק רע, אז בפעם הראשונה שהוא היה מגיע לחוסר אונים, הוא היה מתאבד. אם הוא לא התאבד, זאת אומרת שזה לא רק רע. רע, לא רק רע. השאלה היא למה חוסר אונים זה טוב. מה טוב בחוסר אונים? בעינייך. רע עכשיו בחוסר אונים? כן. נגיד שעכשיו קשרים לך את העיניים ומרביצים לך. מה את חולה? כן, סבל. אבל אם קשרים לך את העיניים, אם קשרים לך את העיניים, מה את מרגישה בנוסף לכל? חוסר אונים. כן, חוסר אונים. אוקיי. מה את אומרת על זה? זה רק רע? מה טוב בחוסר אונים? שאני לא צריך לעשות שום דבר. שהסירו לך את האחריות. אתה רוצה אחריות. כן, דה. ואם אתה אומר, אוקיי, מה החיסרון שזה? אני חושבת שחוסר אונים הוא בא במובן למקום הזה שאתה רוצה להיות אדם. ואדם זה לקחת אחריות ולשלוט כביכול בחיים שלך. מה החיסרון של זה? החיסרון של זה שאתה מרגיש את לא אדם. לא, מה החיסרון של להיות אדם ולשלוט בחיים שלך? אבל כן, שאתה צריך לקחת אחריות. שאתה לא יכול להגיד את האשמה לך אחד אחר. שאתה לא יכול להגיד, טוב, סגרו לי את החשמל כי הם רעים. אתה נמחת לא שלמת. ואם אתה חסר אני, מה היתרון של זה? שאתה הופך להיות כלום בתכלס. כן, אבל... הופך להיות כלום, לא אחראי לכלום. מה שקורה קורה, בסדר? לא, אבל בחוסר אונים ובזה... זה מה שהיתרון בלהיות כלום. אבל לא, לא נכון, זה לא נכון, כי אתה מרגיש, כי אתה מתמלא ברחיים עצמיים, אתה לא מגיע למקום של הכלום. מי זה אתה? אני. כשאני נמצא בחוסר אונים, כשאני נמצא בכל החבורתי, בכל החבורה שלי, כל המשפחה המוחבת שלי שבתוכך שבתוכי ומחוצה לי המחוצה? גם מחוצה לי, גם ילדיי ו... איפה את יודעת מה קורה אצלהם? איפה את יודעת מה קורה אצלהם אבל? כי אני רואה רק לשריד אני רואה אולי את לא רואה נכון אמרנו כשאלה ידעי באמת אולי את לא רואה נכון נכון תביאי על עצמך אוקיי, אז אני בעצם כשאני בחוסר אונים רלוונטי לא מזה אני מרגישה, אני מפחדת מפחדת, מתעורר מפחד של החיים עצמיים. לא מסוגלת להיות רחב. הבעיה בחוסר אונים. פחד. היא לא בחוסר אונים עצמו. היא בזה... בשליטה. אבל היא בזה שאת לא עד הסוף בחוסר אונים. את לא מתמסרת לחוסר אונים, את נלחמת בחוסר אונים. נלחמת. כי אם את בחוסר אונים, ואת משחררת לגמרי, אין שום שאלה. נגמר המשחק. זאת אומרת, לא, קשרו את הידיים, עכשיו אני אנסה להתחם בזה. נלחמת. אז כל הרבה עוד יותר. עד הרגע האחרון. מי זה שמלחם? היא. אני. עכשיו סתם שאלה. אבל זה לא, זה לא. זה בתוכנית, זה אחרי שתוכנית שלנו. זה שאלה שכונה לכל דבר. ממה זה לא? ניסה הראשונית שלך. מהרצון להיות קיים. מהרצון... אז זה לא אחד הסיבות שאני אוכל לסבול את החוסר אונים או סבל דברים כאלה, כי אני רוצה להיות קיים, אז אני כן מכיר את הדבר. אם אתה רוצה להיות קיים, יש שני סוגים של קיים. יש קיים... באופן כללי, ויש קיים זה. אם אני משמיד אותך נגיד, אתה עדיין קיים, אבל לא זה. קיים. אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא יודע שאתה קיים. המציאות קיימת, קיימת. אתה תמיד קיים, אבל לא יודע שאתה קיים עליו. אבל אם אתה אומר, אני מוכן להיות קיים בכל מקרה, אז אתה לא צריך להילחם בכלום, כי מה יכול להיות לך? ישמידו אותך, אתה ממשיך להיות קיים בצורה אחרת. אבל אתה אומר, לא, אני רוצה שזה יהיה קיים. בדיוק. אז זה בתנאים שלי, ברצונות שלי, ברצונות שלי. אז אתה לא מוכן. אז מה שקורה, אתה מרגיש חוסר אונים, עכשיו חוסר אונים, אתה מרגיש הרבה פעמים, אפילו תלך ברחוב יורד גשם. חוסר אונים, הרוח חזקה ממך, השמש חזקה ממך, משהו. זה חוסר אונים. אתה מרגיש שזה בא מנטל אותך, זה מצמצם אותך. בדיוק, אתה מצוצה מאוד. אתה לא... זה בדיוק העניין, זה חוסר אונים. נכון. גם לא כשיבת גשם, גם כשיש אמש חזקה, גם כשאני... זה לא משנה, הכל. זה בדיוק העניין.
עכשיו, החיים איפה נמצאים? בתוך החוסר עולים החלקי. כי אם היית שולטת בכל המציאות, לא היה משמעות. זה כנראה שהמקום הזה שפה איתך. אם את היית שולטת בהכל, לא היה משמעות לחיים שלך. אם לא היה לך שום חוסר עולים, כל מה שאת רוצה קורה. את שולטת בהכל. אף אחד לא מניד אף אף בלי לתת איתך קודם. כל מה שאת רוצה. יש משמעות כבר? אז מה המשמעות? זה סתם. כאילו, תעשה מה, כאילו... הכל לא מה שאת רוצה, זה כבר מה המשמעות. אין לך. ואם אין לך חוסר עונים, ואם את... סליחה, ואם את בחוסר עונים מוחלט, שום דבר מה שאת רוצה, לא תלוי בך. השכל הזה... זה רק כזה שבו שום משמעות. השכל הזה, השכל הזה, השכל הזה צריך גם לשמור. כי הוא מתחיל להיות איזשהו מקום איזה מהם? השכל הזה שאתה אומר, אם הכל היה לך, כל מה שאת רוצה זה יקרה לך, אז זה שעמוק, נכון, אז לא חשוב לכלום. זה אחד מהשכלים שמביא אותנו, מביא אותי, שושנה, לעוד פעם לפרדוקס של סבל ושל אז בחוסר אונים, מכך שאת מבינה, שאפילו אם יתנו לך את מה שאת רוצה, גם אז יהיה לך רע. וזה עוד יותר חוסר אונים. כי מה בעצם אמרתי לך? תקשיבי, גם תשלטי בהכל, את לא תהיה מרוצה. עכשיו נכנס לחוסר עונים האמיתי יותר גדול, כי את אומרת, מה, לקודם היא חשבה שאולי אם היא תשלוט, יהיה לה טוב. עכשיו היא גילתה שאולי אם היא תשלוט, יהיה לה. אז בכלל זה חוסר עונים. זה חוסר עונים מול התפיסה שאומרת שתמיד יש חיסר עונים. בדיוק. את מוכנה להיות חסרת עונים? אבל יש לך שתי אפשרויות. או להגיד כן, וזהו. או להגיד לא, ונלחם עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. כן? אבל יש את המחשבה שאומרת, תמיד יש חיסרון. עכשיו, אם אתה לא מוכן להרגיש רע, אז אתה חסר עונים. זאת אומרת, לא, אני לא מוכן להרגיש תמיד גם רע. אין דבר כזה, אני רוצה רק טוב. ובך אין אפשרות, תמיד יש חיסרון. מה קורה שאתה מגיע לכזה מבוי סתום? אתה חסר עונים. זאת אומרת, יש לך שתי אפשרות, או להיכנע, ולהגיד, אוקיי, מקובל עליי. מהיום אני מוכן להרגיש גם רע, כי תמיד יש חיסרון. או להגיד, מה זאת אומרת? מי אמר שתמיד יש חיסרון? אני אטיל בזה ספק. אז אתה צריך ללחם במנגנון, כי המנגנון אומר, תמיד יש חיסרון. איזה מנגנון? זה. צריכה ללחם במנגנון הזה. מי נלחם במנגנון הזה? גם המנגנון הזה. את צריכה להיות מוכנה לוותר על המנגנון הזה. זאת אומרת, כשהמוח שלך פה, יטיל ספק במה שקורה פה, ואז נפתח מה הבעיה. כי אם לא תאמיני לשום מחשבה שיש לך, אז אין שום חיסרון. אוקיי. אז אין דבר כזה חוסר עונים, כי אין שום דבר שהוא נגד רצונך. זאת אומרת, להטיל ספק בכל התפיסה הזאת. כל מחשבה הזאת. כל פעם שאת יש בעיה, תגידי מי אמר שזה בעיה, אולי זה לא בעיה. ואז במילה, אין שום שאלה של חסרת עונים. מה את חסרת עונים? אולי אין בעיה, אולי זה הפוך. אומרת, אבל מה הפוך? אבל אני רוצה ככה, וקורה הפוך. תתי לי ספק, תגידי אולי לא, אולי השכל שלי טועה. תתי לי ספק עד הסוף. אז את לא חסרת עונים. ואז אתה עושה זה. אבל עד הסוף זה גם שסוף של צבא, לא? אם אתה עד הסוף הסוף, אין חסרת. אם אתה עד הסוף, יש חסרת. אם אתה עד הסוף הסוף, סוף, אין לי סוף. זאת אומרת, מותר לי להגיד משהו, זאת אומרת, לא ככה, אני פשוט קראתי.